אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. היום בעצם נדבר על clock tree synthesis, בעצם בנייה של רשת השעון, CTS בקיצור. אז איפה אנחנו בכל הסיפור הזה של הדיזיין פלואו שלנו? אז בואו נזכר, אנחנו עשינו בעצם את מה שנקרא logic synthesis, ויש לנו netlist של הדיזיין שלנו בטכנולוגיית המטרה. אוקיי, ואז עברנו לפיזיקל דיזיין, ובפיזיקל דיזיין העברנו את עצמנו לדיזיין אימפורט, בנינו פלור פלן ועשינו פלייסמנט, שזה נתן בעצם מיקום לכל שער ושער בנטליסט שלנו. אוקיי, בכל השלבים האלה שעשינו לפני כן, גם הסינתזה, גם הפלייסמנט וכו', אנחנו בנינו טיימינג קונסטרנטס וניסינו לעשות אופטימיזציה לפי הטיימינג קונסטרנטס, ובדקנו סטטיק טיימינג אנליסיס, STA, לפי הדברים האלה, אבל עד עכשיו הקלוק בעצם היה אידיאלי. ובעצם בשלב הזה, ב-CTS, מה שמופיע פה בסגול, אנחנו בעצם נלך וניקח את כל אחד מהאלמנטים שמקבלים שעון, הפליפ-פלופים שלנו בעיקרון, רגיסטרים וכל מיני דברים אחרים שמקבלים שעון, ואנחנו צריכים לתת להם שעון אמיתי ולראות איך זה משפיע לנו על הדיזיין. כל זה נקרא clock tree synthesis. אז השאלה היא, מה אם לעשות את זה באופן טריוויאלי? אז למה לא לקחת את הקלוק שלנו ופשוט טוב לחוות נט כזה שווה פוטנציאל לכל אחד מהרגיסטרים האלה? אוקיי? אז יש פה המון בעיות, טיימינג, פאוור, אריה, סיגנל אינטגריטי וכולי, ואנחנו נדבר על כולם. אז בעצם הפרק הראשון שלנו של הדיבורים היום יהיה מה קורה כשאנחנו בעצם צריכים לתת קלוק לכל אחד מהרגיסטרים האלה. אחרי זה נדבר על קלוק דיסטריביושן, איך עושים את זה, איך עשו את זה בכל מיני מערכות רציניות ומפורסמות מהעבר. בהמשך נדבר על איך אנחנו עושים clock tree synthesis בכלים שלנו, ואת הפרק האחרון אני לא אעשה השנה, אולי בהמשך כל מיני דברים נוספים. אוקיי, אז implications on timing, בעצם איך clock tree משפיע עלינו על הטיימינג של הדיזיין. אז בואו נזכר בטיימינג constraint שלנו, שאני מקווה שאתם שולטים בהם היטב. יש לנו את ה-launch clock פה ואת ה-capture path clock פה. זה הפליפ-פלופ הראשון שלנו, יש לנו את איזשהו ענן לוגי, ויש לנו את הפליפ-פלופ השני. ה-launch clock זה ה-clock שמגיע לפליפ-פלופ הראשון. זה ה-capture clock מגיע לפליפ-פלופ השני, ובגלל מענייני שעון שנדבר עליהם הרבה עכשיו, נכנס לנו skew ו-jitter. אוקיי, אז מבחינת max delay, ראינו שבעצם אנחנו לקחנו את זמן המחזור הזה שנקרא T, אוקיי, הוא היה צריך להיות גדול מ-TCQ פלוס T-Logic פלוס T-Setup, הוספנו איזשהו מרג'ן, וכמובן הוספנו skew בין הדברים, ואנחנו נראה את זה בפרוטרוט בהמשך. מבחינת מין דילי, אז כאן אנחנו מדברים על אותו edge של השעון, ולכן מה שאנחנו צריכים לראות שהדבר הזה, ה-TCQ פלוס ה-T-Logic, אוקיי, מינוס איזשהו מרג'ן שאנחנו יכולים להוסיף, הוא צריך להיות יותר גדול מההולד קונסטרנט של הפליפ-פלופ השני, פלוס אותו סקיו שהולך לנו בין השעונים. אז זה ראינו ואנחנו מכירים, וניכנס עכשיו קצת יותר לפרמטרים האלה של השעון, ומאיפה הם מגיעים ואיך הם משפיעים עלינו. אז מבחינת סקיו, הגדרנו כבר בעבר, שסקיו זה ההפרש בין ה-arrival times של ה-clock ברגיסטר ה-launch לרגיסטר ה-capture שלנו. אוקיי? בעצם הרגיסטר הראשון, מתי שהשעון מגיע עד לרגיסטר השני, זה ה-clock skew. Jitter, מושג אחר, הוא בעצם מה ההבדל שלנו בזמן הגעת השעון בין סייקלים שונים של השעון הזה, וזה דברים שיכולים להשתנות לאורך זמן, לגדול, לקטון, זה יכול להיות רנדומלי וכדומה. Slew, או transition time, זה בעצם ה-T-Rise וה-T-Fall של הסיגנל של הקלוק, כמו transition אחר, אבל זה יהיה לנו פרמטר מאוד חשוב. ו-insertion delay, אני לא בטוח שהזכרתי את זה יותר מדי עד עכשיו, אבל הוא עוד פרמטר חשוב, זה בעצם הזמן מהמקור של השעון עד שהוא מגיע
בעצם לכל פליפ-פלופ. אם הסקיו שלנו הוא 0, אז ה-insertion delay שווה. הרבה פעמים אנחנו מדברים על insertion delay כאיזשהו average, איזשהו ממוצע של ה-insertion delay של כל הדיזיין. טוב, אז מאיפה clock skew ו-jitter מגיעים? זה דבר חשוב להסתכל על זה. אז זה קודם כל מתחיל מיצירת השעון. זה יכול להיות למשל PLL, phased lock loop, או זה יכול להיות מקריסטל שבא מחוץ לצ'יפ, זה יכול להיות מאיזשהו clock divider, זה יכול להיות מכל מיני דברים אחרים, DLLים, FLLים וכו'. אני לא אדבר יותר מדי על כל הדברים האלה של איך מייצרים שעון הסמסטר, יכול להיות שבעתיד כן, זה ב-additional subjects שאמרתי לכם שאני לא אתייחס אליהם. אבל בכל מקרה, מן הסתם יכול להיות ג'יטר שנוצר מהגנרציה של הקלוק. זאת אומרת, לא בטוח, או בטוח שלא, כל זמן מחזור בדיוק שווה לקודמו. אוקיי, ואז יש לנו את ה-clock distribution network, שזה כל מיני באפרים או דרייברים, או דרייבר ענק שמביא לנו את הקלוק הראשוני שלנו, ואז הוא עובר לכל פליפ-פלופ ופליפ-פלופ, יש כאלה גלובליים, יש כאלה לוקליים וכדומה, והדברים האלה, אז כמובן שמספר הבאפרים בין כל שמגיע בעצם לכל פליפ-פלופ ופליפ-פלופ, זה יכול ליצור לנו סקיו. הווריאשן בין הדיווייסים שיש לנו בתוך הבאפרים האלה גם יכול להוביל לנו לסקיו. ה-wire length, הגדלים השונים של ה-wire-ים פה, וה-variation ביצור בין ה-wire-ים ובין צ'יפים שונים, והכל יכול ליצור לנו skew. coupling, זאת אומרת, צימוד בין wire-ים שונים ונטים שונים, יכול לגרום לנו גם כן לסקיו, והבדלים בין ה-loads. כמובן שכל מיני דברים שיכולים לגרום לנו גם כן לג'יטר בזה, זה שינויים כמו שינויי טמפרטורה או שינויים בפאור סופליי שיכול להשתנות בגלל כל מיני רעשים ודברים אחרים, אלה יכולים בעיקר לגרום לנו לג'יטר. אז יש לנו הרבה מקומות שסקיו וג'יטר יכולים להגיע מהם בתוך הדיזיין שלנו, ואם מסתכלים על איזשהו ניתוח די ישן, אבל ניתוח מייצג, זה מראה לנו מאיפה מגיע בעצם הסקיו והג'יטר. אז יש לנו מיסמאץ' בין דיווייסים, ממיסמאץ' בין ה-supply voltages שמגיעים לכל גייט וגייט, ממיסמאץ' בין ה-load שרואה כל ענף בקלוק טרי, וממיסמאץ'ים בטמפרצ'ר שרואים בצד אחד לעומת הצד השני של הצ'יפ. אני לא יודע אם הדבר הזה בדיוק תופס היום, גם זה היה מקרה ספציפי של איזשהו צ'יפ של אינטל, אבל אפשר לראות בגדול שכל הדברים האלה בהחלט משפיעים לנו על הסקיו והג'יטר ועל איכות השעון. אוקיי, אז אם יש לנו את הסקיו ואת הג'יטר, בוא נראה איך זה נכנס לנו בעצם לתוך הטיימינג. אז יש לנו את הלונץ' קלוק שלנו, שיש לו את הסקיו ואת הג'יטר שנכנסים פה לתוך המשולש החמוד הזה. ה-capture clock עם positive skew, מה אנחנו רואים? ה-capture clock, השעון שמגיע לפה, הוא דחוי לעומת השעון שנמצא פה. אם אני לוקח לצורך העניין 50% זמן עלייה, לוקח את ההפרש ביניהם, ובגלל שה-capture clock הגיע מאוחר יותר, זה positive skew. אני יכול לקחת כנ"ל שעון שהגיע יותר מוקדם ל-capture, וכשהוא הגיע יותר מוקדם משעון הרפרנס שלנו, שעון הלונץ' שלנו, זה נקרא negative skew. אוקיי, צריך להוסיף על זה את הג'יטר, שזה בעצם ה-uncertainty, הרנדומליות שסביב איפה בדיוק מופיע בזמן אותו אדג' של השעון, זה נקרא ג'יטר, וצריך להלביש את זה על כל השעונים. בדרך כלל לוקחים איזשהו מספר כמו 10% או 5% או משהו בסגנון הזה, ומכניסים את זה בתור clock uncertainty ב-SDC, אבל לפעמים גם אפשר למדוד ג'יטר בצורה יותר מדויקת. הרבה פעמים בגלל שזה תהליכים רנדומליים וממוצע על גבי הרבה צ'יפים, נותנים איזשהו מספר וזהו. אוקיי, אז בואו נראה מה בעצם זה עושה לנו. אז עכשיו יש לנו את ה-launch clock שלנו, ואם אני מסתכל על max delay, מה קורה? עכשיו ה-max delay, ה-launch clock במצב הכי גרוע יוצא אחרי ג'יטר כזה שגרם לשעון לצאת מאוחר יותר, והוא מגיע ל-capture clock בעצם
ג'יטר מוקדם, כי יכול להיות שסייקל אחד יצא פה והסייקל השני הגיע פה, ולכן מה קורה לנו? במקס דילי אנחנו, הזמן מחזור, שזה צד שמאל פה של המשוואה, זה נהיה אותו T, פלוס אמנם ההפרש, הפוזיטיב סקיו הזה בין השעונים, אבל מינוס, גם הג'יטר שמופיע מפה וגם הג'יטר שמופיע מפה, אז זה שני דלטה ג'יטר. ואם יש לנו נגטיב סקיו, אז כמובן שזה עוד יותר גרוע, כי לא רק שהתקצר לנו הזמן מחזור בגלל שני הג'יטרים, אלא גם הסקיו בין השעונים האלה קיצר את הזמן מחזור, והזמן מחזור שלנו במקרה של נגטיב סקיו נהיה ממש קטן. איך זה משפיע לנו על מין דילי? אז שימו לב, במין דילי יש מצב מעניין, וזה תלוי את מי שואלים. בגדול, סקיו מה שהוא עושה, אם יש לנו בעצם פוזיטיב סקיו, זה אומר שיש יותר סיכוי שהדאטה עברה פה בזמן הזה, אז זה פוגע בנו. לעומת זאת, בנגטיב סקיו כמעט אין סיכוי שהדאטה עברה בזמן שלילי, מהלונץ' לקפצ'ר קלוק, אז זה עזר לנו. ובהתייחסות לג'יטר זו שאלה, יש כאלה שאומרים, אוקיי, קחו שני דלטה ג'יטר, קחו דלטה ג'יטר וכו', אבל בגדול, בלי להתייחס לזה שהנקודה של המוצא, הנקודה הזאת והנקודה הזאת כן סובלים קצת מג'יטר שונה בגלל שינויים לוקליים בתוך הבאפרים שמגיעים אליהם, אבל בגדול לפחות רוב הג'יטר נעשה מהקלוק ג'נריישן ואולי מהגלובל קלוקס, וזה זהה גם כאילו גם ללונץ' קלוק וגם לקפצ'ר קלוק, כי הם יצאו באותו זמן מחזור, אז אני לדעתי לא צריך להוסיף פה ג'יטר בבדיקות הולד. אבל זה שוב תלוי במתודולוגיה. אוקיי, מה עם פאוור? אז הסתכלנו על טיימינג, עכשיו בואו נראה איך הקלוק משפיע לנו על פאוור. אז כשהסתכלנו על דיינמיק פאוור, אז כמובן שזה היה FC VDD בריבוע, וה-C הזה, ה-C effective הזה, מה זה היה? זה היה Alpha, או Activity Factor, כפול Total C של הדיזיין, או כמה בעצם קיבול תיגלנו בזמן מחזור, שזה, אפשר לחלק את זה גם כן ל-Activity Factor של הקלוק, כפול ה-C של הקלוק, ו-Activity Factor של כל השאר, לעומת ה-C לקיבול של השאר, ו-Activity Factor של כל שאר ושאר הוא מאוד נמוך. יש כאלה שאומרים 10%, יש כאלה שנדמה לי שהדיפולט בכלים של קיידנס הוא אפילו 2%. לעומת זאת, האקטיביטי פקטור של הקלוק הוא בעצם 100%, אלא אם כן יש לנו קלוק גייטינג, אבל בגדול הוא 100%. כל מחזור ומחזור, השעון עולה ויורד. אוקיי, והקיבול הזה, ה-C-Clock הזה, הוא בנוי מה-Clock Generation, זאת אומרת, ה-PLL, Clock Dividers וכל מיני כאלה, יש להם קיבול שמתגל. יש לנו Clock Elements, כל מיני Buffering, Mooksים, Clock Gates וכו' שמתגלים. יש לנו Wire'ים כמובן, שנדחפים על ידי החבר'ה האלה, ויש לנו את ה-Load של ה-Sequential Elements, בעצם הקיבול כניסה של ה-Flip-Flop'ים ו-IPs או whatever שיש להם נקודת שעון. אוקיי, המסקנה מזה שרשת הקלוק הוא ענקי, ולכן הקלוק צורך הרבה מאוד מכלל ההספק של הצ'יפ. עכשיו, כמובן שזה מאוד תלוי לכל דיזיין ודיזיין, אבל יש פה סוג של פאי צ'ארט שאפשר למצוא, שמראה כמה לוקח שעון לעומת שער הדיזיין. מאוד מאוד תלוי סיסטם, זה מאוד לא גנרלי, לא כללי הדבר הזה, אבל במקרה הזה השעון לקח 40% מהספק הכללי של מיקרופרוססור מסוים, אז זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, הנושא הבא שהשעון משפיע עליו זה מה שנקרא Signal Integrity או SI. אוקיי, Signal Integrity זה אומר כמה הסיגנל הזה של השעון הוא איכותי בעצם. אוקיי, okay, אז ברור לנו שהשעון חייב להיות מאוד רובסט, מאוד איכותי ומאוד טוב. למה? קודם כל, רעש על הקלוק נטוורק במקרה הגרוע יכול לגרום לנו לעלייה וירידה, לגליץ' כזה של השעון, זה עוד קלוק אדג' שלא בנינו עליו. וזה דבר הרסני ביותר, אסור שדבר כזה יקרה, זה פשוט יהרוס לנו את כל הלוגיקה. אוקיי, okay, ובטח את ה-STA. אבל גם אם יש לנו קפלינג נמוך, זאת אומרת שלא יגרום לנו לאיזשהו נויז ממש שיגרום לגליץ' מלא על השעון, זה עדיין יכול לגרום לזה שהסיגנל הואט
או הואץ, ושני הדברים האלה הם גם לא טובים, כי הם יכולים לשנות לנו את בדיקת ה-STA, אז אולי צריך להוסיף עוד מרג'ן, למשל, בדלטה מרג'ן שמה, ובלי קשר, אם הקלוק אדג' שלנו הוא לא יפה וטוב וכו', אז הרגיסטר כפי שאפיינו אותו ובדקנו שוב פעם את כל ה-STA שלנו לפי זה, זה כבר המודל שנתנו לא מדויק, אם אין לנו איזושהי עלייה נורמלית של השעון. אוקיי, אז זה בעצם מדבר על ה-slew rate או ה-transition time של הקלוקים. אז אם יש לנו קלוק שהוא נע לאט, שיש לו slew rate קטן ויש לו טרנזישן ארוך, זה אומר שיש לו דרייבר חלש. דרייבר חלש אומר שהוא פגיע, אפשר להכניס לו רעש, אז זה דבר לא טוב. דבר שני, אם יש לנו slew rate לא טוב, זה גורם לי TCQ, T-setup ו-T-hold להיות גורים, אולי לצאת מהטבלה ולא להיות מדויקים, שזה כמובן לא טוב. לעומת זאת, אם נלך על slew rate מהיר מדי או טרנזישן קצר מדי, מה זה אומר? קודם כל, זה כנראה שדחפנו את הדיזיין שלנו יותר מדי, וזה יעלה לנו בפאוור אריה וכו'. וחוץ מזה, השעון הזה שכל הזמן עולה ויורד בצורה מאוד חזקה, עם דרייבר מאוד חזק, הוא אגרסור מאוד גדול לסיגנלים אחרים, כלומר, הוא יכול לגרום לנויז על סיגנלים אחרים, אולי לא סיגנל של שעון, אבל סיגנלים אחרים בהחלט, וגם את זה אנחנו לא רוצים. אז אנחנו בגדול לא רוצים שיהיו דרייברים שהם unbalanced, אנחנו רוצים שהכל יהיה פה על זמני עלייה וירידה מאוד שווים, אז כדאי לשמור על T-Rise ו-T-Fall בין 10-20% מהקלוק פיריד, ולשמור על כמה שיותר עליות וירידות מאוזנות כדי להקטין את הסקיו. הנושא הבא שהקלוק משפיע עליו זה על שטח. כמובן, שוב פעם להזכיר לכם שהקלוק נטוורק כולל את הגנרטורים של הקלוק, את האלמנטים על הקלוק ואת הוויירים של הקלוק, וכל אלה שווי ערך לשטח סיליקון, יקר ערך, ה-PLL יכול להיות מאוד גדול. קלוק באפרז אנחנו מפזרים בכל הדי, בכל מקום, והוויירים כמובן הם לוקחים לנו הרבה מאוד מהמשאבי הראוט שלנו ומפרים לסיגנלים אחרים להיות מכוותים. אוקיי? אז מתוך כל הדברים האלה הכי גרוע באמת זה routing resources, בעיקר כפי שנראה בהמשך, שאנחנו גם לפעמים מגינים על השעון עם שילדים וכל מיני דברים כאלה. אם לוקחים דוגמה, זה האיטניום של אינטל, שזה פרוססור שהגרסות השעונות שלו היו מאוד מפורסמות מכל מיני design issues שהוכנסו אליהם, אז 4% מהראוטינג במטל 4 ומטל 5 היו לצורך קלוקים, שזה די הרבה. וכמובן שמה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים RC נמוך כמה שיותר כדי שיהיה לנו טרנזישנים מהירים ולא ניצוך הרבה פאוור, ולכן שווה להשתמש במטלים גבוהים, רחבים, וגבוהים זה פחות קיבול, רחבים זה פחות resistance. אוקיי, ואנחנו בסופו של דבר צריכים להביא את השעון הזה לכל פליפ פלופ ולכל אלמנט שמקבל קלוק. זה אומר שאנחנו צריכים לפזר את השעון הזה בכל הצ'יפ, וכדי, אם אנחנו מחוותים ב-high metals, מה שזה אומר, אנחנו צריכים לרדת בוויה למטה כדי להגיע בסופו של דבר לרגיסטרים שמקבלים אותם. אתם יכולים לראות פה איזושהי דוגמה של קלוק טרי שבנוי עם כל הענפים הקטנים שלו שצריכים להגיע לכל רגיסטר ורגיסטר וכל 10 ו-10.